גזלייטינג זה תמרון מחשבה. לתמרן מחשבה של בן אדם, להוביל אותו, להגיע למסקנות, לפי מידע שאתה נותן לו, לשנות את המחשבה של השני, לגרום לו לחשוב בצורה מסוימת, כמו שהוא רוצה. על ידי כך לנצל אותו, בכל מיני מטרות. ככל שהאדם שעושה את זה הוא יותר אינטליגנט, הוא עושה את זה בצורה מאוד מדויקת, בצורה מאוד זהירה. קשה מאוד לזהות את זה, קשה לעלות על זה. הבן אדם שמולו פשוט מובל בצורה איטית והדרגתית, סיסטמטית, לחשוב הפוך ממה שהוא באמת. ולפעמים גם להרגיש דברים שהוא לא באמת אמור להרגיש בו. זה יכול להיות גם בזוגיות, זה יכול להיות גם בכל תקשורת בין אישית. קונה ומוכר, עובד מעביד. בעצם זה שמנהל בא, זאת אומרת, העובדים שלי, זה כבר נורא דומה, הם שלך, הם לא שלך, הם עובדים אצלך. זה מתעתע מאוד וזה מזעזע מאוד. זה מראה כמה הוא חלש, הוא צריך באמת לתמרן את השני, שהוא לא מסוגל לייצר תקשורת תקינה. אחד הסימנים המפלילים לגזלייטינג זה עקשנות. תמיד לגזלייטר יש מטרה ספציפית מאוד, והוא מוביל אליה. ותמיד בסוף כל משפט שלו יש את המותג של אותה מטרה. ברגע שאתה מזהה את המותג הזה שהוא חוזר על עצמו, אותו נרטיב, אז אתה מבין שפה זה המרצה המנסה.